לפי ההוראות על המפה של MC סבא, האוצר קבור בדיוק בין שוויץ לכפר סבא. אני כבר חש נולד באמת לראות מה שם נמצא. בוא חמוד שבל ברכי, אני אתן לך עצה. הוא נותן עצה לעץ? הוא נותן מכל הלב. יאללה מישה תזדרז. אתם לא רואים שהוא כואב? נשע מישה זה רק עץ, אתה זוכר שיש אוצר? הוא אמר שיש לו עץ. אז נחזור לפה מחר, אני בטוח שהעץ יהיה פה באותו מקום. ועם הכסף שניקח תוכל לקנות לעץ קונדום. קונדום לא יעזור, העץ עוד רגע מת. זה נשמע מאוד עצוב, אבל מישה באמת, תנסה להתרכז במשימה שלהם מולנו. הבניין עם האוצר נמצא ממש מאחורינו. טוב קדימה בוא נזוז, אני לא רופא עצים, רק קובע שעת המוות אבא וסלי. טוב הגענו אל הכתובת, מה כתוב שוב במפה? קומה 3 דירה 5 על החתום סבא. נשמע טוב, בוא נעלה. שמעתם חריקת בלמים? העוקבים ערבו עלינו. איזה זין לפנים! בוא נרוץ מהר במדרגות, או הנה זאת הדלת. טוק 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 כבר תפתחו מהר אחי, אני בסרט. כן? שלום נעים מאוד, תיתן לי להיכנס, אם לא תיתן אני יורה. וכשיורים זה מבאס, כי אם תצא מזה זה נס. אבל אולי אתה תמות. אם תמות אני אשמח אחי, אני בחור שרוט. חבר'ה די עם איומים, בואו תיכנסו בפנים, תירגעו יא מלכים, זה הזמן לאישונים. מי אתה? לא מזהים? נו זה נתן אשכים. אין מצב, לנתן יש זוג אשכים על הפנים. כן אחי, היה ניתוח שעבר בהצלחה, הפנים חלקות בלי אשך ובלי פתמה. כן הייתה שם גם פתמה, נכון, ועכשיו אתה מדהים. אם הייתה פה בחורה כבר היינו מזדווגים. תודה רבה. רגע, מה עם העורבים? כשהגענו לבניין שמענו חריקת בלמים. העורבים המזדיינים מהכנופיה היריבה? אוי נכון, אתה בכלל לא שמעת מה קרה. העורבים רצחו את בנגי ואת חמוצים וסבא, הוא השאיר לנו מפה שמובילה לכאן, הבנת? וואו, אני לא מאמין, כל החברים מתים, הם לעולם לא יראו אותי בלי האשכים. טוב, אני כבר משתגע, לא יכול לחכות, כבר בניתי ציפיות, לאיפה האוצר הזאת? נכון, היה דיבור, יש אוצר פה בסביבה? וואלה לא, אבל יש מכתב מ-MC סבא, הוא נשלח אליי ממש לפני כמה ימים לדואר, באותו יום גם גיליתי שיש לי תיבת דואר. נו תקרא את המכתב. מה קורה המתוקים כשתקראו את המכתב הזה? יהיה בעננים כי יראו לי בפנים, תנקמו את נקמתי, העורבים המזדיינים עוד ישלמו על יום מותי. נתן אשכים ישמח להצטרף לכנופיה, הוא יחליף את מקומי כי הוא דילר על רמה, בגלל זה אני ציירתי את המפה על התמונה. יאללה ביי בינתיים, נתראה בעולם הבא. מרגש ויפהפה, כל מילה כמו דורבן. אני ממליך אותך בזאת, סר אשכים נתן. וואו איזה התרגשות, סוף סוף אני בכנופיה, וגם אין לי אשכים על הפנים שזה נפלא. כן היום זה יום טוב להיות נתן אשכים, הרים כוסית לכבודי ולחיי החדשים. אוי לא אשכים, אל תמות לי גם אתה. תנקמו את מותי. בלת תנקום אותו אתה. אבל אני נתראה בפרק הבא. פרק הבא. בלת מת? כן, מת. הוא מת מולנו. איך אומרים? זכרו ברוך נתן אשכים, דמיו ובנותיו. יותר מדי גבוהות. נתן אשכים.